שנת 76, 77, 78, היו לנו יחסים טובים מאוד עם השכנים שלנו כאן מסביב. אנחנו, עם הילדים הקטנים שלנו, היינו נוסעים לשכם, לקסבה. מושיבים אותם אצל הספר, עם אהלן וסהלן, עם תפיחה על השכם, לפעמים אפילו חיבוק. משאירים את הילדים לבד אצל הספר, והולכים לעשות קניות בקסבה. הם כמובן היו גם אצלנו אורחים קבועים, ובנו לנו את הבתים שלנו כאן. כשאני בעבר הייתי יושב ראש ועדת ביטחון של קדומים, ואני יכול להגיד לך שבגללי הכביש הזה סגור. אני פניתי בעבר, בזמן האינטיפאדה, לאלוף הפיקוד דרך קצין האגמר פה, וזה היה מצב לא הגיוני שהערבים, בזמן האינטיפאדה, עוברים בתוך קדומים, יכולים להתפוצץ פה עם לפוצץ לנו אוטובוסים פה בתוך היישוב. אז הם דאגו לסגור את הכביש הזה, הצבא, אבל הם עשו לדעתי טעות, ולא נתנו ישר פתרון חלופי לזה, לעשות להם כביש עוקף באיזה מקום. אבל מי שלימד את הערבים בסביבה והאחיר את היחסים וגרם למצב שאנחנו בו נמצאים היום, זה השמאל הישראלי, שבאו הנה והיו מפגינים נגד ההתנחלויות, והכניסו לערבים לראש את הרעיון שאנחנו מיותרים פה, ושאפשר גם אחרת. לפני 4 שנים התחילו פה ביחד עם כל מיני שמאלנים שמגיעים לגזרה, ואנרכיסטים לעשות הפגנות, ומתישים פה את הצבא כל יום שישי, סתם חבל על הזמן. אולי לא מאוחר מדי, ופשוט צריך לפתוח להם כביש חלופי, שיהיה להם מקום אחר לצאת, שלא ירגישו שדפקנו אותם. אם רק יפתחו את הכביש ויתנו להם לחזור ולהשתמש בו, כן. הם יפסיקו לעשות הפגנות. מן הסתם. כן. מן הסתם לא יעשו הפגנות, כן. ימי שישי. כן. לא תהיה סיבה. נכון. אבל בבחינה ביטחונית, ביטחוני, זה יכול להיות אסון. קשה להם להגיע לעבודה, אני מצר את צערם, גם לי קשה להגיע לעבודה, גם אני נוסע רחוק, גם אני צריך לעבור פקקים, גם אני צריך לעשות עיקופים. חבל נורא, חבל על כל העניין, אם הם לא היו פירי אדם כאלה, אז היינו חיים איתם בנחת ונוסעים איפה שרוצים. אני חושב שהם מקדשים את המוות, אנחנו מקדשים את החיים. אני חושב שפה הכל מתחיל ונגמר. ברגע שהם יותר חשוב להם שאנחנו נמות או שאנחנו לא נהיה פה, מאשר שהילדים שלהם יגדלו. אז אני לא חושב שיש פה פער שניתן לגישור. מרשות הפלסטינית, במקום לקנות גרזינים, סכינים, במקום לדברים אחרים, הייתה קונה אמבולנס ומחזיקה שם בכפר, אז אבא שלו, סבא שלו, לא היה סובל כל כך, היו נותנים לו טיפול, ואז לוקחים אותו אחר כך לאן שצריך. כל ההמצאה הזאת, שהייתה של המדינה הפלסטינית, זה הכל המצאה. כשחוסיין היה פה, לפני 67, אף אחד לא דיבר על אדמה פלסטינית, מי דיבר על זה? אבל אחרי שאנחנו חזרנו לאדמות שלנו, לאדמות ארץ ישראל, פתאום זה נהיה מדינה פלסטינאית. מי המציא בכלל את המושג הזה? אם לא היה הטרור הזה, כנראה שלא היו מחסומים, ולא היו דרכים עוקפות, והכל היה יותר טוב, והיינו חיים גם יהודים וגם ערבים הרבה יותר טוב. מי אשם בכל המחסומים וכל העיקופים האלה? אנחנו טרוריסטים. הטרור הוא אשם בכל. וכן, צריך לעשות הפרדה. בדיוק כמו שהילדים שלי רבים בבית, ו... באיזושהי סיטואציה, כשהמצב יחמיר, אני אפריד ביניהם. וכשיהיה אפשר, בשנייה הראשונה שיהיה אפשר חזרה לחבר ביניהם, אני אחבר. כאילו, אני באמת פונה, בואו נפסיק את הסכסוך הזה. בואו נחזור את הגלגל למה שהוא היה.